תקשיבו לי טוב, לא חייבים לנסוע לפראג כדי להגיע לפראג. פראג הקטנה, פאב מהמם, בירות מדהימות ואוכל מאוד מיוחד. בואו איתי. יש פה 21 סוגי בירות. הופה. וואו, זה טוב. מדהים. אוקיי, אפשר לעשות פה גם קריוקי. 1, 2, 3. יש פה ערב קריוקי. ככה, מול המסך. לא צריך לנסוע עד לצ'כיה כדי ליהנות מכל הטוב הזה. אנחנו הולכים לשתות. לי קירות ודובנים. וואו, איזה כיף. חברים, נשמח לראות את כולם פה, כל אוהבי בירות, כל מי שאוהב אווירה של פאב קלאסי, אירופאי, אוכל, אווירה, מוזיקה, כל אחד לאחד כמו מזרח אירופה.